Paul, what a victory. Who you telling? You believe? Yeah, of course. I always believe. You know, every time I step on the court, I never envision a loss. Never. מה אפשר להגיד על ניצחון כזה? אפשר להגיד שטוב שניצחנו, טוב שהראינו הרבה נחישות, הרבה אמונה בזה שאנחנו מסוגלים ולא ויתרנו עד הסוף. ומצד שני, צריך ללמוד למה שחקנו כל כך גרוע התקפית לאורך המשחק, ולשפר מה שצריך לשפר עד המשחק האחרון. מה אומרים אחרי סיום כזה? אומרים ששדדו אותנו וגנבו אותנו. פשוט בסוף, במקום ללכת לסל, היינו צריכים רק להחזיק את הכדור, וזה היה נגמר, נקודה לנו, 5 שניות. אני לא מאשים את השחקנים, זה דברים שיכולים לקרות. עצוב לנו מאוד, זה קרה. מי שחושב שאנחנו מרימים עדיין לא מכיר אותנו. אנחנו נבוא ביום שני לאדר יוסף עם כל הקהל שיבוא לדחוף אותנו, ונבוא לנצח את המשחק ולהחזיר את הסדרה הנה. You know, Apollo Tel Aviv is a great team. We're going to that house. It's going to be a tough road game. You know, we're going to come, we're going to prepare and practice, and we're going to see what Monday holds. עם יד על הלב, האמנת שחמש שניות לסוף, שלוש הבדל, האיש הזה יצליח את המשחק ולא בערכה? לא, זה לא, הוא לא אף אחד. לא האמנתי, כי זה היה מורכב מדי, אבל כנראה שקורים דברים בכדורסל. אני הפסדתי את גביע המדינה עם חיפה בסל הזוי גם כן. כנראה זה הכדורסל, זה היופי שבו, לפעמים זה הולך לצד הזה, לפעמים לצד השני. מתחרט אולי על ההחלטה לבצע עבירה ולא לקחת כביכול סיכון בהתקפה האחרונה? ממש לא, עשינו עבירה, זה הדבר שכל מאמן מתחיל אפילו יגיד לך שהיה צריך לעשות. לא סגרנו לריבנד, אבל גם קודם עשינו טעות שהלכנו לסל, אבל פשוט כואב הלב, דברים שיכולים לקרות כדורסל, חבל מאוד שזה קרה לנו. בעיקר רגע לפני עלייה לליגת העל, סנסציה לעשות את זה מול הפועל תל אביב? אני לא רוצה להיכנס עכשיו לאמירות האלו אחרות, כי אני לא רואה אותנו רגע לפני העלייה. אני אמנם אמרתי באופן פרוידיאני פה קודם שמשחק האחרון, כי יש לנו אמונה שאפשר לעשות את זה, אבל אני בוודאי מבין שזה לא יהיה פשוט. חלום העלייה של הפועל תל אביב לקראת הסוף, מה אומרים לשחקנים בחדר ההלבשה? מרימים אותם, לא צריך להגיד שום דבר, יש לנו חבורה של גברים, היינו מצבים קשים, אנחנו נבוא לאדר יוסף ונצח ונחזור הנה.